כבר נתראה עוד פעם. ביום סופה, ברק ברא. יום של תוהו, בהלה, ניצחון ומפלה. ובשעת בין השמשות. החייכן. על הגבעות. עם מקבט והתראות. טוב הרע ורע הטוב. מה דם באיש הזה? מראהו מעיד בו כי ימסור דיווח מעודכן על מהלך המרד. זה הקצין שהצטיין בקרב, ועוז רוחו מנע את שבייתי. ברוך הבא. ספר למלך על מצב הקרב עד פציעתך. בלבול גדול, כמו שחיינים תשושים, דפוסים יחדיו בלי תושייה. מקדונלד האכזר גייס במערב גדודי רגלים קלים ופרשים כבדי קרדום. ההצלחה למלחמתו הארורה פנים האירה, וכמו זונה יצאה עם המורד. אבל עכשיו, מקבט, אמיץ הלב, והוא ראוי לתואר זה, חתן התעוזה, נופף בחרב הברזל המעבילה מרוב שפיכות דמים, לעג להצלחה, פילס דרכו מול פני העבד, ובלי ללחוץ ידו, בלי גינונים, פרם אותו מקורקבן עד לסת, ואת ראשו תקע על החומה. דותן נועז שלי הוא איש כבוד. סוף סוף, הצדק החמוש הפיץ לכל רוח אותו חן רגלים קפצן, והנה המלך הנורווגי צץ, הריח שם שעת כושר, והזרים צבא חדש עם נשק ממורק למתקפה נוספת. וכל זה, כלום לא הבהיל את המפקדים, מקבט או בן קור? כן, כמו שיבהיל זרזיר את הנשרים או ארנבים אריה. אני חלוש. צעי קוראים הצילו. יפים לך דבריך כמו דמך. ניחוח של כבוד נודף מהם. אז עיקו לרופא. מי הוא זה? מכובדנו הנגיד של רוס. איך עיניו מתרוצצות? נראה כי יש סיפור מוזר בפיו. יחי המלך! מניין נכבדי? מפייף, מלכי הרב. מקום שם התחצפו דגלי נורווגיה לרקיעים ולב העם כפה. המלך הנורווגי בא בראש צבא אדיר. בסיורו של איש המעל, הבוגד על אס, נגיד קודור, פתח בקרב נורא. עד שיצא מקבט. המחוסן. חתן דמים של האלה בלונה, והתייצב מולו. איש כערכו, חוד נגד חוד, מכה על כל מכה, הכריע את רוחו המתרברב. ולסיכום, לנו הניצחון. יום מאושר. עכשיו שואף אותו נורווגי לפיוס. אנחנו לא נתיר לו חללים לקבור, עד שישליש לנו באיסן קול 10,000 מקופתם. קודור זה, מעתה לא יוסיף לו לכשולה לתרגשותינו. לך, דאג שהוא יהיה חשוב כמת. ואת אורו, כבד נא את מקבט. בפקודתך. באובדנו, מקבט הטוב זכה. כל טוב, כל טוב, מקבט קרוב.
ששת ימיי זללה ארמונים. זללה, זללה. תני לי, אמרתי לה. סתלקי מכשפה, צווחת התחת. כל טוב, כל טוב, מקבט קרוב. בעלה, הפליג מזרחה בספינה ושמה נמה. אך במסגרת אחריו, ארדוף כעכבר ללא זנב. ואפעל, ואפעל, ואפעל! כל טוב, כל טוב. הנער אתה תקש. בית קרוב. לא ישן אותו ברנש אצלי. יומם וליל, את יומו הוא יקלל. כל טוב, כל טוב. מיוגה 77 יתענה בחיק הטבע. כל טוב, כל טוב. מחבט קרוב, מחבט קרוב. ספינתו לא תשמד. אך לנצח תתנגנד. כל טוב, כל טוב, מקבט, ארום. יד ביד האחיות, בנות גורל מחוללות, ים וארץ מגמעות, שוב ושוב, סביב סביב, לך שלוש ולי שלוש, ושלוש כפול שלוש. די! יום טוב ורע כמו זה עוד לא ראיתי. מה המרחק עד פורס? נראים דרי עולם, אבל הם כאן. יש בכם חיים? האם תשיבו לי שאלות אדם? נדמה לי קיבלתן את דבריי, כל אחת מורה באצבע עקומה לעבר פה מבוקר. אתן נראות נשים, אבל זקנים לכם, מה שמקשה לקבוע זאת. דברו אם תוכלו. מה אתן? ברוך מכל מקבט. ברוך הבא מגיגיד גלאמוס. ברוך מכל מקבט. ברוך הבא מגיד קודור. ברוך מכל מקבט. אשר יהיה למלך. מה התחלחלת, סר? מה כה מבהיל בבשורות מלאות כל טוב? חי האמת פרי הדמיון אתן, או יש ממש במה שכאן נגלה? אבל חברי, הרעפתן תהילת הווה ונבואה גדולה עד שכולו עמום? פי לא דובר. אם תלויים לכם זרעי הזמן, איזה גרגיר יגדל ואיזה לב, דברו אליי, שחסד לא אשאל, ופחד אין עליי. ברור.
שהזדקנת ממקבט, גדול ממנו. זכית בפחות, אך ביותר. מלאכים תוליד, אך לא תמלוך. על כן, ברוכים מכל מקבט ובנקו. בנקו ומקבט, ברוכים מכל. עמדו דוברות פגומות, ספרו לי עוד. ידוע לי, אבי כבר מת ואני נגיד של גלאמס. אך איך של קודור? נגיד קודור חי, הוא איש מצליח. גם כבר המלוכה אינו עניין המעורר אמון יותר מעניין קודור. נאחר לכן סיפור מוזר כזה. מדוע אתן חוסמות דרכנו בשממה הזאת במין ברכות נבואיות כאלה? דברו, אני אומר. לגוזו. באוויר, ומה שלנו גופני נראה, נמס כהבל פה ברוח. מה חבל? האם היה כאן משהו בכלל? אולי החלו שורש תרעלה המטרף את שכל האדם. פניך ימלכו. אתה תמלוך. גם היה נגיד של קודור, מה? לא נאמר מילה במילה. מישה. המלך מתמלא שמחה, מקבט, על שלל הסחותיך, ובשומעו על המבצע שלך, אישית במלך, התנגשו בו הפריעה והשפחים, ולא ידע אפשר. באנו הנה להביא לך תודה מאת המלך. רק לזמן אותך לראות פניו, לא לשלם לך כערכך. כמת קימה על פס גדול מזה, ציווה עליי משמו נגיד של קודור. לא, זה גבל ביוחדיי, נגיד נכבד. מה? יש אמת בפיישר? נגיד קודור חי. מדוע מלבישים עליי גלימה לא לי? מי שהיה נגיד עודנו חי, אכל חייו רובץ אבון כבד, והוא חייו מיטה. מעללי בגידה בהם הודה, עם ראיות, חרצו את גורלו. למס ונגיד של קודו. רק העיקר חסר. תודה על תלחתכם. אינך חושב עכשיו המלאכים אשר תוליד? הרי מי שנתנו את קודו לי, יבטיחו זאת לך? אם תאזין להן, עלול אתה להשתוקק לכתר. נוסף על קודו. הכל זה מוזר. יש שכוחות השחור באמיתות, לאסוננו מפתים אותם. קונים ליבנו באמת שולית, עד שבוגדים הם בנו בעניין הרי גורל. ידידיי, רק שתי מילים. שתי אמיתות בוטאו כמין פרולוג עליז להצגה העיקרית אשר נושאה מלכות. רבותיי, אני מודה לכם. שידול זה של קולות על טבעיים איננו רע, איננו טוב. אם רע, מדוע זה זיכה אותי בפרס, פתח בדבר האמת, הרי אני קודור. אם טוב, מדוע צץ בי רעיון עם חיזיון מחריד מרעית שיער שאת הלב מקפיץ בין צלעותיי בפעימה פרועה?
מחשבתי שבה יש רצח כהזיה בלבד, מזעזעת בי את כל האנושי, עד שהשכל מסתתם מרוב ספרות, ורק הלא קיים יש לו קיום. הביטו בעמיתנו, הוא עמום. אם הגורל רוצה שאני אמלוך, אולי יד הגורל תכתיר אותי בלי שאנקוף אצבע. הכיבודים החדשים הם כמו מלבוש חדש, שלא ידבק לגוף, אלא מרוב שיבוש. מה שיבוא יבוא, הזמן משליך סופות אחרי גבו. בית נכבד, אנחנו מחכים. מצאו לי צד של זכות, מוחי הדל שקע ונשכחות. כן, ידידיי, כל טרחתכם כתובה אצלי על דף שבו אקרא יום יום. הבה נצא לדרך אל המלך. חשוב על המקרה, בהזדמנות לאחר שיקול, על שנינו לדבר בלב פתוח. בשמחה רבה. האם בוצע כבר גזר דינו של קודו? האם כבר שבו השליחים? מלכים בדרכם לכאן. אך לי סופר מפי מי שהיה עד למותו, בלב שלם הודה בבגידתו, וחרתה הביע. לא היה בכל חייו דבר נאה כסיומם. הוא מת כשחקן, שאת מותו שינן יפה ואת הנכס היקר מכל השליך ככלי אין חפץ. אין שום שיטה לפענח כוונות הפי פרצוף. הוא היה אדם שבו נתתי אמון מלא. דודן גיבו! דודן גיבו. חטא של קביעות טובה מעיק עליי בזה הרגע. כה מהיר אתה, שכנפת גמול זריזה, אפילו היא לא תשיחה. לוח פחות חוללת, הייתה כף התודה והתשלום נותר לטובתי. מה עוד אמר? ראוי לכפול לך כפליים כל שכר. שכר השירות, שירות. נאמנותי היא גם שכרי. תפקיד רוממותך לראות אותנו ממלאים חובה. לך, לכס ולמדינה. ברוך הבא. לשתול אותך התחלתי. מעתה תטופח עד שתפרח. בן קרואטו, אם גם אתה עשית חיל רב וחלקך יובלט. תן לי לחבוק אותך קרוב ללב. נמשל אפרח. הפרי כולו שלך. שבעת צמחות גואה בי. מובקרה מרוב מלאות ומתחפשת בעגלי יגון. בניי, קרוביי ואתם הנגידים שמקומכם מובטח אצלי. דעו, אנו נוריש את כס הממלכה. לבן הבכור, למלכו. אתה נקרא לו הנסיך של קמברלן. כבוד שבו לא יתעבר לבד. אותות של הצולה כמו כוכבים לכל ראוי יהיו. ועכשיו נצא לאינברנס. שם יתחזק הקשר שבין שניים. אשים עצמי שליח להרנין אוזני אשתי בזמר ביקורך. ברשותך אלך. קודון נכבדי. נסיך של קמברלנד. זו מדרגה שבה עם עדו עד הלג עליה. היא בדרכי ניצרת. כוכבים לא לנצנץ. אל יגלו אורות את שוקותיי העמוקות והשחורות. העין מתחלחלת מול היד. אך יש לפעול. גם אם העין תתפלץ אחרי ככלות הכל. מתי בנקו, הוא אמיץ כל כך, הוא שבחף בפיך מהנגים אותי. לי זו חגיגה. נצא בעקבותיו, אין הוא מיהר לדאוג לרמחתנו. אין לי קרוב כמוהו. Thank you.
בפארק מצאתי על פי דיווחים נאמנים ביותר, כי יש בהן ידיעה שלא מן העולם הזה. כאשר בערב התשוקה לפנות אליהן בשאלות נוספות, נהפכו לאוויר ונגוזו בו. בעוד אני עומד המום מרוב פליאה, באו שליחים מאת המלך, וברכו אותי בתואר נגיד קודור. אותו תואר עצמו שבו קידמו אותי האחיות בנות הגורל, כאשר רמזו לי על הבאות במילים ברוך המלך לעתיד לבוא. כל זאת מצאתי לנכון לבשר לך, שותפתי היקרה על הגדולה, כדי שלא תחמיצי את חלקך בשמחה ושל אי ידיעת הגדולה המובטחת לך. שימי זאת על לוח דיבך והאי שלום. למי סתה וקודור גם תהיה מה שהובטח. אבל מטריד אותי חשש פן אופייך מלא מדי חלב אנושיות, פן נטרתה מהליכה בדרך הקצרה. אינך חסר רצון להיות גדול, שאפתנות, אבל חסר לך הרוע הדרוש. רוצה מלוכה בלי לטנף ידך, ברמייה תבחל, אך את פרייה תאכל. גרמיס גדול שלי, מה שאתה רוצה, צועק עשה, אם בי תרצה. רק פחד הביצוע מעכב, לא רצון לחדול. מהר אליי, אני אצוק עוז רוח באוזניך, ואחסל בשבט לשוני כל שחוצץ בינך לנזר הזהב. בוא הגורל וכוח על טבעי, כבר יכתירוך. מה בפיך? המלך בא לך נערב. מה, השתגעת? ואדונך אינו נלווה אליו? אינו היה מודיע בהקדם כדי שיערכו כאן הכנות. ברשותך, אמנם כבר הנגיד בדרך. אחד מחבריי רץ לפניו, הגיע חצי מת. בקושי רב מסר מה שמסר. טפל בו. חדשות גדולות הביא. עורב צרוד מכריז על כניסתו הגורלית של דנקן משערי. בואו רוחות הממונים על מזימות קטלניות. החליפו את מיני. מלאו אותי מראש ועד כף רגל. עד גדותיי אכזריות אימי. עשו לי דם סמיך שלא תחלוף בו חרדה. שום רגש של מוסר כליות נלוז, אל יערער בי את נחישותי, אל יעמיד מכשול לפעולתה. בואו מלאכי הרצח אל שדי, הפכו את חלב למיץ מרה, קרבו אליי שלוחים בלתי נראים של כל פגעי הטבע. בוא אליי ליל אופל, לוט עשן של גהנום. עשה שסכיני אחד את פי הפצע לא יראה, ומשמיים לא יציץ מתוך שמיכת החשיכה מי שיצעק די, די. ואני חשה משק כנפי עתיד. אהובתי, דנקן יבוא לכאן הערב. ויעזוב, מתי? מחר בבוקר, כמתוכנן. אוה, אין סיכוי לשמש בוקר זה לראות. תגיד שלי, פניך הם כמו ספר שבו ניתן לקרוא מוזרויות. להשלות תמימים, דמי לתמים. הרעף חיבה בעין, בלשון, ביד. כן, דמי לפרח חף מפשע, אך היה הצ...
הצפה מתחתיו. הולך בה והוא מצליח לטיפול. אשר לי את המשימה הכבירה של לילה זה, שלכל לילינו וימינו בעתיד תקשור כתרי תפארת מלכותית. עוד נדבר. אבל אשר מבט, מי שמשפיל עיניו נראה נבעת. הנח לי את השאר. ריקום נהל על עתירה. אוויר צח ונעים הופך ברוך את כל חושנו. עורכת קיץ בה, הסנונית חובבת כנסיות, יודעת. בעניין הקן שלה הוא כישור, כי פה נושב ברוך. משב שמי. ראו מי בא. המארחת הכבודה. גם אהבה היא לפעמים צרה. עם זאת, לאהבנו אין נודע לאהבתם. כך באתי ללמדך להתפלל לאל שהוא יגמול לי על התרחתך. איכן הוא נגיד קודם? אהבתו נשא אותו הביתה לא מושג. גבירה יפה ומיטיבה, אורחך אני עלייך. עבדיך נכונים תמיד הוד מלכותך, גם הם גם כל אשר להם, להתפקד בנפש חפצה לתת לך מתוך שלך. הושיטי לידך, הוליכי נא אותי אל מארחי. גדולה אהבתי לו, עוד אכביר את חסדה עמו. ברשותך, גברתי. נגמר הכל בגמר המעשה, כי אז מוטב היה לגמור מהר. מכה אחת שהיא חזות הכל. כי אז כאן, על סרטון הזמן הזה, אפקיר כל חלק בעולם הבא. אך לנו במקרים כאלה כאן עוד יש דין ודיין. הן אם נפיץ תורת דמים, הלקח הנלמד יקום על מלמדו. כף צדק זו תגיש את כוס התרעילה שלנו בחזרה אל פינו. הוא נמצא אצלי מתוך אימון כפול, ואישית אני קרובו גם נתינו. שניהם נימוק איתן לשלול כל מעשה אשר כזה. שנית כי מערכו עליי לתרוק דלתי מול מרצחו ולא לשלוף סכין. נוסף על כך דנקין מפעיל סמכות בנועם רב. נושא בלי דופי בתפקיד הרם. על כן כל סגולותיו, כמו מלאכים, תפצחנה בתרועת כתרו גדולה על המהרה הנוראה של חיסולו. חמלה בדמות תינוק עירום בן יום רכוב סוכה, או כמו כרובי עליון על גב רכבי אוויר בלתי נראים, תפציץ כל עין בזוועה הזאת, תדביע רוח בדמעות. לי אין שוט לדרבן בו את זממי. רק שאפתנות שוטה, קפיצה פרועה לרסק עצמות. מה מתרחש? הוא כבר כמעט סיים. למה יצא לך? האם שאל עליי? לא ברור לך. עלינו לחדול מן העניין. זה התרמם אותי. ובני אדם רבים חושבים עליי טובות. מוטב ללבוש את החדש במלוא זיבו. לא להשליך סתם כך. האם שטויה? הייתה אותה תקווה אשר לבשת?
האם שכבה לישון? ועכשיו תקום חיוורת, וילקגת, ובוהה, כולה חולשת הדעת? מעתה אני יודעת מה שווה אהבתך. עד כדי כך אין תואם אצלך בין אומץ לתשוקה? האם תשיג מה שנראה לך פסגת חיים, או שתחיה מוגלב, בז לעצמו? ואימי מאז יגבר על מי ייתן, כמו החתול המתהווה לדג על שפת הנחל? די! אני מאז לפעול ככל שגבר מסוגל! מי שמאז יותר אינו אדם! אם כך, איזו חיירה ירצה אותך לגרור אותי לעסק זה! אז, כשהיה בך עוז לפעול, היית גבר! לעלות שואף ולהתעלות נכון כגבר! אז הזמן והמקום לא הזדמנו, אבל נחרץ היית לזמנם. ועכשיו הם כאן, והכל מושלם. אתה נסוג לי. אני הענקתי. לי זכור מה טוב לאהוב את היונק הקט. אך בלי לשעות במתק חיוכו, אקרא את פיו הרך מפדמתי. ונפץ מוחו לקיר, היא משווה כמו שנדרת. מה אם ניכשל? אם ניכשל? קבע את מיתר האומץ במקומו, וכלל לא ניכשל. דן כנישן, יום המסע המפרך יפיל עליו שנת ישרים. את שני החדרנים כבר עמותת ביין ושחר. את בשלולית של תרדמה יהיו סרוכים. חזירים שחוטים. מה לא נוכל אנחנו לעשות לדנקן המופקר? מה לא נוכל לטפול על שני שומריו השיכורים אשר יישאו את האבון כולו ולנו שלל הציד הגדול? הביא לעולם בנים בלבד. קורצת מחומר אז שלא יוציא אל הזכרים. אם נמרחם בדם אותם שני חדרנים, ונשתמש בפגיונותיהם. כלום לא יצא שהם עשו זאת. מי יעז לחשוב אחרת? אין זעקת יגון גדולה תבקע מפינו במותו. אני נחוש. כל גיד בגוף נמתח בכוננות לקראת המשימה האיומה. נלך. משחק מוצלח. כל נפש יסובב. פרצוף כוזב. יסתיר כזווי הלב. אם כך כבר מאוחר יותר? חכה. קח את חרבי. יש קימוצים גם בשמיים, הם קיבלו את הנרות. קח גם את זה. ראשי כבד עליי כמו גוש עופרת. אך קשה לישון.
מלאך לחום. רסן בי מחשבות מקוללות אשר להן נכנע הטבע המנונן. תלך על בי. מי שם? ידיד? מה זה סר? עוד לא מצאת מנוחה? המלך כבר שכב. הנעתו הייתה שלמה והוא ציווה לתת שורות רבות לכל עושי דברך. היהלום הזה נשלח לאשתך על הכנסת אורחים כהילאית. יומו נחתם בעונג עד אין קץ. מקוצר זמן ידינו נכבלו. ולא זכינו למלא צרכיו כבני חורים. הכל על היפה. חלמתי אמש על בנות הגורל. לך הראו שלושתן קמצוץ אמת? אינני מתעסק בהן. אך אם נמצא לנו שעה נוחה, נוכל לדון מעט בעסק זה, אם תתפנה לך. בחפץ לב. אם רק תיתן לי יד, ובוא הזמן תנחל הרבה כבוד. בתנאי אחד, שלא יפחת כבודי תוך ניסיון להגדילו, ונאמנותי לא תיפגם. יהיה קשור. בינתיים לילה טוב. תודה. וגם לך. שהשיקוי שלי יהיה מוכן עליה לצלצל בפעמון ולך לישון. האם פיקיון אני רואה מולי כשאני צב אליי? הנה, אתפוס אותך! חמקת. אך אני אותך רועד. האם אתה כלי גורלי? מוחש ביד, כמו בראייה. אולי אתה פיליון הזוי, רק יצירת כזב מתוך המוח המלוחק. צורה ברורה כמו זה שכאן אשלוף. אתה מצביע לי על הכיוון ועל הכלי שישמש אותי. עיניי כאן משתות בשאר חושיי או חכמות מהם. אתה עוד כאן. ועל הלהב ועל הניצב. טיפות של דם שלא היו תחילה. אין כאן דבר. רק עסק הדמים עושה צורה לפני עיניי. עכשיו חצי עולם דומה למת, וחלומות צבאה רודפים שנת ישרים, כישוף חוגג טקסים חברים. רצח קר, כמוש,
נזעק לכל זקיפו. הוא הזאב המיילל על משמרתו. יוצא בצעדי אנס חרישיים. נע כמו רוח רפאים אל מטרתו. הו, ארץ מוצקה, את פסיעותיי באשר אלך אל תשמעינה. פן כל אבן תפטפט על מיקומי, ותעקור את האימה מחק הזמן שהיא צמודה אליו. אני באיומיי, והוא ממשיך לנחור. מילים על להט מעשים יוצקות רק כפור. הפעמון קורא לי, אלך ודי. שלא תקשיב לו דנקן, לא. זה קול המזמינך שמיימה, או לשאול. יאבקו על חייהם. או מי שם? מה זה? אוי, פחדים הקיצו והכל אבוד. ניסיון הנפל, לא המעשה הורס אותנו. מה הכל הזה? הנחתי שם את שני הפגימות. לא ייתכן שלא מצא אותם. לולא דמה לאבא בשנתו, הייתי כבר עושה זאת. את לא שמעת דבר? רק צלחקתי אנשו קולות של צלצלים. אתה אמרת משהו? זה חיזיון מבעית. הייתי פשי לומר לי חיזיון מבעית. אחד מהם צחק מתוך שינה. אחד צעק לו רצח. ושניהם התעוררו. עמדתי מקשיב, אך הם אמרו תפילה ונרגעו, חזרו לישון. ובכן, אנכים השניים. אחד קרא ישמור האל, ואחד ענה, אמן. כאילו הם רואים את שתי ידיי, ידי שוחט. הקשבתי שם, אך לא יכולתי לענות. אמן, כשהם אמרו ישמור האל. אל תתעמק בזה.
אבל מדוע לא הצלחתי לבטא אמן? כל כך נזקקתי לברכה. אך האמן נתקע לי בגרון. אסור לחשוב על מעשים כאלה כך. כי נשתגע! היה נדמה לי כי שמעתי קול בוקע. אין שינה. מקבט רצח את השינה. שנת ישרים תמה, המתירה את סבך החרדות. מותו של כל יום חי, אמבט חמים למכאובי עמל. צורי מרפא למוח הדואב, נתיב שני בכל אורחות הטבע הגדול, ראש מזונות החי. מה נסח? כל קורא, אין שינה לבית זה, למיס רצח את השינה, על כן קודור כבר לא יישן, מקבט כבר לא יישן! מי קרא כך? נגיד שלי. כפחה ירפה מאוד, אם תהגה מחשבות חולניות. לך, קח קצת מים ושטוף רבה ותוצא לידך. מה הבאת את הפגינות לכאן? שם מקומם. נחזר אותם ומרח את שני החדרנים לדם. לא תחזור לשם! מה שעשי, שחמית אותי! שוב להביט בזה עם ממנס. חדל אישים. תן לי אותם. והישן הוא כמו תמונה. רק ילד יפחד מפני ציור של שד. נזב דמו, אז הרהיב את פני החדרנים כליל, והשמטם תאיר. מנין הדפיקה הזאת? מה זה? פתאום מבהיל אותי כל רעש. נקרות את שתי עיניי. כל מי האוקיינוס של פוסידון, כלום די בהם למחות דם זה קריב מעל ידיי. לא, היא יד זו שלי. היא מים אדירים תצבש אני. כל הירוק יהיה אדום אדום. הצבע מתנוסס גם על ידיי. אך לבושתי, ליבי צח להפליא. אני שומעת דביקות בשען הדרומי. עכשיו מוטב שנעלה על משכבנו. קצת מים ירגעו מהכל. הרי זה כל כך קל. נחישותך נטשה אותך. הקשב! שוב הם דופקים. לבש חלוק. ונקראו לנו והתגלה כי לא עצמנו עין. אל תהיה עובדת סוד כזה. לדעת מה עשיתי. אין מותר לי לא לדעת את נפשי. דפוק, דפוק, עורר את טנקן בדפיקות שלך. הלוואי יכולת. מי שעובד שואל בה גהנום. נסובב את המפתח כל רגע. דפוק, דפוק, דפוק. מי שם בשמו התמה של השטן? אולי זה מנהל התיאטרון שתלה את עצמו סוף סוף. ברוך הבא, אדוני המנהל. אני מקווה שהבאת איתך כמה הזמנות. מי שם בשמו של השדה הוא משמו. תעשה לי טובה,
תפתח לי את המפתח. נו, ככה. תודה. איזה שטות. תעשה לי טובה, תפתח לי עוד פעם, אתה כבר מיומן. ממושמע בעליך. איזה שטות. איזה קוק. שקט מאשר כאן. לפי הדפיקה, זה בטח המחזאי האנגלי ששמע אותי דופק את המונולוג שלו. ברוך הבא, אדוני המחזאי. כאן כבר יסבירו לך כן להיות, לא להיות. מה הוא דופק? כולם כבר נכנסו. מה שכן, לא כולם יצאו. מיד, מיד. אנשים טובים, אל תשכחו את השוער. המשקה מעורר אותם במיוחד? לך יחסר חותם אדום, שינה והשתנה. ניאוף זר! הוא מעורר ומרדים גם יחד. מעורר את החשק, אבל מסלק את הכושר. על כן אפשר להגיד ששתייה מופרזת מתעתעת בניאוף. איזה נייטר שם. היא מגדילה אותו! היא מקטינה אותו! היא מקפיצה אותו! היא מכשילה אותו! מלווה אותו! היא מרפא אותו! זוקפת אותו וחופפת אותו! בקיצור, היא מתעתה בו בחלום, משכיבה אותו ומתנדפת. נדמה לי שהמשקה השכיב אותך הלילה. בהחלט, סר. הוא תפס אותי בגרון, אבל אני החזרתי לו כמו שצריך. אני חושב שהייתי חזק ממנו. שהתנדנדתי קצת על הרגליים, מצאתי תכסיס נגדו והעפתי אותו החוצה. אדונך כבר הקיץ? הנה הוא!
הנה הוא. בוקר טוב, נכבדי. בוקר טוב לכם. המלך כבר הקיץ, נגיד נכבד. עדיין לא. סיבה עליי להתייצב מוקדם, כמעט אחרתי. בוא, הוליך אותך. אמנם תרחק כזאת תנעם לך, אל תתרח. עמל שלקראתו נשמח מפיג מחאוב. הנה דלתו. ארהיב עוז לעלות, אין זו חובה אשר הוטלה עליי. המלך יעזוב היום? כן, כך קבע. הלילה השתולל. באכסניה פרחו הארובות. קינות ונהי נשרו בחוץ. צווחות של מומתים. עוף המחשך צרח בלי הפוגה. ויש אומרים כי גם האדמה קדחה ורעדה. לילה קשה היה. הזיכרון שלי צעיר, אין בו דבר דומה לזה. אימה, אימה, אימה! לישון בלב אדם בלתי נתפסת. בת בלי שם. מה קרה? טוב מצוות מופת יצא. הרצח התמר פרץ אל תוך מקדש האלוהים. ושם בזז חיים קדושים. מה אתה שח חיים? חיי הוד מלכותו. עלו לחדר ועיניכם מלכו. אל תשאלו אותי. לכו לראות ותדברו אתם. לקום! לקום! הקום הפעמון! רוצחים! גידה! בן קובדון הבן! מלכון מורו! התנערו מן השינה המתחזה למוות! הורו את פני המוות בעצמו! לקום! לקום! עלו לראות את צלם יום הדין! מלכון! בהלכו, כמו שוכני הפר עלו מקבר, בואו כמו רוחות לראות את האימה. מה העניין? על מה כאן מקימים קולות זוועה ומחלטים את שנת באי הבית? דבר! בוגרת עדינה, לא לך נועד מה שבפי לומר. דברים כאלה באוזני אישה הם רצח במילים. רצחו את אדוננו, את המלך. כאן ביתי? דבר נורא בכל מקום שהוא. דף יקירי, חזור בך מיד. אמור שאין זה כך. אילו נפלתי מת לפני שעה, ברוכים היו חיי. מרגע זה בטל כל כובד ראש מן העולם. הכל משחק! גדולה וחסד מתו. נשפך יין החיים. משקע אחור. רק הוא נותר במאורה הזאת. אני בצבא. אתה מבלי לדעת. מוצא הפלג. מעיין דמך נסתם. מקור חייך. הסתכל. המלך, אביכם, נרצח. בידי מי? שני חברניו עשו זאת כנראה. בניהם בידיהם נשאו חותם של דם, וגם הפגיונות על הקסתות שם הטילו בלי שנגבו אותם. שניהם בהו כהמומים. אסור היה להפקיד בידיהם חיי אדם. כן, אך חבל שבסערת רוחי אותם חיסלתי.
למה? לשם מה? יש מישהו נבון? נדרם? נתון ומזעם? קר רוח וגם נאמן? הכל בבת אחת? אין איש כזה. רצי אהבתי האלימים דילגו על מחסומי שכלי. ראו, לפני עיניי מוטל שם דנקן, זהב הדם שלו שזור על אור כסוף, מולו שני המרצחים טובלים בצבע המלאכה הזאת עם פגיונות מגואלים בלי בושה. איך יתאפק אדם שלב אוהב פועם בו, ובליבו די אומץ לב לתת מבע לאהבתו? עזרו לי. דברו בקרת. הרי סופנו עלו לצאת כאן מכל חור בקיר ולזלג עלינו. בוא נברח. דמותינו לא הגיעו עוד לנקודת הרתיחה. ומכאובנו החזק לא נכנס עוד לפעולה. טפלו בגברת. נלך נא ונכסה מערומנו מפני נזקי החשיפה. אז נבעד לחקור את מלאכת השחיטה הזאת. לבדוק הכל! פחדים וחשדות קוראים אותנו. ביד האל האדירה עומד אני. מכאן גם אתמודד מול פני תכחי הסתר של בגידה ורשע. כך גם אני. וכך כולם. נלבש ללא דיחוי בגדי גברים ונתכנס למטה באולם. מה תעשה? אל נפעד עמם. הם הצגה של צער מדומה עם מלאכה קלה לאיש כזב. אצא לאנגליה, ואני לאירלנד. אין הפרדה כזאת טובה לביטחוננו. היצא מסתיר פגיון מאחורי חיוך. קרבת אדם קרובה לשפך דם. החץ הרצחני אשר נורא עוד לא ניחת, ואם חיים נחפוץ נסור לו מדרכו. אל הסוסים, ואל נקפיד על גמלוני פרידה. בוא נסתלק. המאור פחל בהצגה של בני אנוש. והזירה הקרובה מדם. עכשיו שעת יום על השעון. המאור אסף חנוך באופן. צחון הלילה וחרפת היום הכשיכו את כל פני האדמה. המאור החי אינו נושק כאן. נחת טוב. בסדר. מחדש היום. אינך רואה? נודע כבר מי עשה את הזוועה? שניים שהרג מקבט. יאמר. ומי היה יוצא להם? הם שוחדו. מלקולם ודונלבין, שני בני המלך, חמקו ונמלטו מה שהשיד אותם במעשה. זה לא טבעי! שאפתנות פורה, את זוללה את בשר זרועך. אם כך נראה כי המלוכה תיפול בידי מקבט. כבר נבחר וכבר יצא לסכון ושם יוכתר. יצא לסכון? לא ידידי. חשוב לפייף. טוב. אני אשוב לשם. טוב. מי ייתן וטוב שם יעשה. קלאמיס, כל שהובטח בפי אותן נשים גורליות, נדמה לי כי רימית במשחק, ואיך?
גם נאמר, כי לא תקים לך יורשים, אלא דווקא אני עצמי אבוליד מלכים רבים. אם יש אמת בדבריהן, והרי אתה מגבט, נוצץ בזינים רפיהן, מדוע לא אמצא בהן אני, אורקולים דוברי אמת גם לי, לדעת בי תקווה? הנה הוא, ראש אורחנו. לא נשכח, כי אז נפער חור במשתה שלנו, והכל היה צורם. הערב נערוך כאן חגיגה. אל תיעדר, סר. לפקודתך כפותות כל חובותיי, בקשר אז, אשר לא ינתק לעולמים. אתה יצא עכשיו יקר? נכון, מלכי. חשבתי כי אשאל בעצתך שהיא תמיד שקולה ומועילה בישיבת המועצה היום. אך יש מחר. אתה רוכב רחוק. רחוק, מלכי. כדי מילוי הזמן מכאן עד הסעודה. אם לא יצלח הסוס, יהיה עליי לשאול מעת הלילה שעת אפלה אחת או שתיים. אל תחמיץ את המשתה שלנו. לא אחמיץ, מלכי. שמענו כי שני דודנינו הרצחניים התמקמו באנגליה ובאירלנד. הם כופרים ברצח האכזר של אביהם, גם מפתמים כל אוזן בבדיות תימהוניות. על כך מחר, רוץ אל סוסך! פליאנס יצא איתך. כן, מלכי. זמננו מתקצר. יטוסו הסוסים בצעד קל וגם בוטח. בזאת אמסור אתכם לחסד האוכף. שלום. יהי כל איש אדון לגורלו עד לשעה שבע. עד אז ישמור אתכם האל. בחור, גשנה. האנשים ההם כבר כאן? הם ממתינים מלכי מחוץ לשער. צא עליהם, הווה אותם לכאן. מה בצע במלוכה בלי ביטחון? חדיי מבן קונין עצים כקוץ בתוך בשרי. הוא די נועס. ולרוחו האמיצה נלווית תבונה המדריכה את התעוזה לפעול לבטח. ביום שבו ההן כינוני מלך גער בהן, דרש שידובר בו, הן התנבאו שהוא יוליד מלכים. אם כך בשביל בני בן כהור על הלוכי, למענם שחטתי את דנקן, את היקר מכל, את נשמתי, מסרתי לשטן כדי שימלכו, בני בן כה ימלכו. אתמול גלגלנו כבר שיחה, לא כן? נכון מאוד, כבודו. יפה, אם כן, חשבתם על דבריי? הבינו כי היה זה הוא שבעבר גזל מכם את המגיעה. הבהרתי זאת היטב בפגישתנו, עד שאפילו רפא שכל, כסיל, יאמר, עולל זאת בנקו. כן, הסברת לנו. האם לבכם הוא כליל הסלחנות עד כדי כך שתוותרו לו? גברים אנו מלכים. כן? לכאורה, הרי אתם גברים, כשם שכלב צייד, כלב דם, וסתם משתין בקיר. כולם קרויים כלבים, אבל במחירון יש הבחנה. מהיר, נרפא, נבון, שומר, צייד. כך גם גברים. אם מעמד לכם במחירון, ואם אין אתם גברים מסוג ירוד, דברו. וידיכם מפקיד עניין אשר יפתור אתכם איש שנוא גם יזכה באהבת ליבי. אני מלכי, טיפוס שהעולם הספיג אותו מכות ונבזויות, ולא אכפת לי לעשות הכל, והעולם שיתפוצץ. וגם אני מוכן כבר להמר על כל חיי, להתקדם ולאבד הכל. שניכם יודעים כי בנקו הוא אויב? נכון, מלכי.
הוא גם אויבי. אנחנו נעשה מלכי תפקודתך. תוך שעה אומר לכם היכן יש לערוב. עליי להיות נקי מכל חשד, ואין עושים חצי מלאכה. על כן גם פליאנס, בנו, אשר נלווה אליו, והיעלמו חשוב לי לא פחות משל אביו, חייב למסור נפשו עם חשיכה. החליטו בזריזות. החלטנו כבר, מלכי. חכו בפנים! גמרנו. בנקו, נשמתך תפרח. הערב תחזה שד. או מלאך. בנקו, עשה את הארמון? כן, גברתי. אנחנו ישוב בערב. אמור למלך שיקדיש לי שתי דקות. מיד. מגשימים תשוקה ללא סיפוק. הם מוח לנומה, יורק דומה, מלממית החי בנועם. הם דומה. או, מה איתך? אתה סובב בדד. מוצא חברה בהזיות קודרות. דבק במחשבות אשר נוטב ומתו עם נושאן. דברים בלי תקנה יש להניח. את הנעשה אין להשיב. פגענו בנחש, אך הוא עוד חי. זדוננו העלוב מצוי בטווח שינו הרעילה. יקרוס תחתיו מבנה העולמות, גם עליונים, גם תחתונים, הכל! רק אל נאכל לחמנו בפחדים. אל נתייסר בחלומות זוועה כאלה בלילות. מוטב להסתפח אל המתים שאנו ברוטפנו מנוחה, שלחנו לנוח. גם כן בקברו, אחרי קדחת החיים, תמתק שנתו. הוא כבר נבגד, הרע מכל קרה. לא חרב ולא רעל, לא תככים מבית, לא גדודי אויב, דבר כבר לא יפגע בו. די לך, אנחנו אישים. החלק את הקמטים, עלו זו צחק הערב עם עורכיך. טוב, אהובה, גם את שמחי בהם. הקדישי תשומת לב רבה לבנקו. קפדי אותו בעין ובדיבור, אין ביטחון. חובה לטבול כבודנו בפלגים של חנופה, להתחפש פנינו להגיב כתריס ללב. חובה לחדול מזה. או, מוחי בור עקרבים, יקירתי הן את יודעת. בן כוחי ובנו. אך אין להם חוזה חיים לנצח. יש נחמה בכך שהם פגיעים, ואת חייכי. בטרם יראה כמרון כנפיו של עטלף רוחף, וחרקים מנומנמי זמזום ידנדנו בשחור הלילה צליל של פעמון האופל המפוהק. ייפול דבר מחריד. מה הדבר? הישארי תמימה, פרגית שלי, ברכי על המוגמר. האור דועך. עורב ממריא ליער המחשיך. חסדי היום מתנמנמים עם ערב. שלוחי הלילה משחרים לטרף. דבריי סתומים לך. אך שתקי בבקשה. מה שנפתח ברך, ברוע. כן, בואי נעימי. מי שלח אותך לך? מקבט. אין מה לחשוב בו. יותר נכון את תפקידנו. את המעשה הכל פתר. טוב, אז עמוד איתנו.
במערב עוד יש פיסה של יום. נוסע מתאחר מאיץ בסוס לעבר הפונדק. כבר לא רחוק האיש שלנו. שומעים סוסים. זה הוא. שאר האורחים של רשימת המוזמנים, כולם כבר בחצר. סוסיו עושים עיכוב. כן. מי לשלם? אנחנו נוהג לרוב, כולם עושים כך, לקצר מכאן ברגל עד לשער הארמון. לפיד! זה הוא. מותר כאן רק אחד, הבן ברח. טוב, נסתלק ונספר מה שבוצע. תודה רבה. אסוף
בין האורחים ואשחק תפקיד של מארח אנבטן. המארחת תתכבד לשבת, אך במהרה נקבע ברכות מפיה. בתי אותם בשמי. לכל ידיד אקרא מקרב לב. ברוך הבא. הרבו שמחה, מיד נשתה כהוגן עם כולכם. יש כמה לפרצופך. זה של בנקו. מוטב על פרצופך מבעורקה, בין חוסל. מלכי גרונו שחוט את זה סידרתי. אתה שוחט אלוף. מחשב אחריו מגיע למחסלו של פליאנס. אם אתה הוא, אין כמוך. מלך רב, פליאנס ברח. אך בנקו מסודר. כן, עוד חסדו מסודר בביל. בראשו נקוב 20 חורים קטלניים אחד אחד. גם זו לטובה. אדוני מלכי, אתה חסר כאן. תזכורת מתוקה. חשוב לשמע. לזלול מוטב בבית. בחוץ הטקס הוא הרוטב לבשר, ובלעדיו הכל עירום וגל. אולי ישב כבודו? כל נכבדי ארצנו באו תחת קורת גג זו, רק אחד חסר. רק יקירנו בנקו? סר, היעדרו מעיב על דברתו. אגער עלי נימוס, לא אקבל תירוץ של תקלה. אולי יואיל כבודו לפרוס עלינו חסד חברתו? כל המקומות דפוסים. הנה כיסא שמור, סר. היכן? כאן מלכי הטוב. על מה נתרד כבודו? מי מכולכם עשה זאת? מה מלכי? לא תוכל לומר לי שאני עשיתי זאת. חדל כבר לטלטל את טלטלי הדם שלך מולי. קומו רבותיי, המלך השמירה. שבו ידידים, איש שנתקף בזה מזמן לזמן משחר נעוריו. על מה תקומו? ההתקף קצר. כהרף עין שוב יחוש בטוב. אם תעשו מזה עניין, רק תתארך, תלגוש את זו. והוא גם יעלב. יכלו ויתעלמו. אתה עוד גבר? כן, גבר בעל אומץ. המיישיר מבט במה שיחריד, שטן. קשקוש. זה רק ציור פרי מכחולו של פחדך. זה כמו אותו פדיון שהובילך אל דנקן לדבריך. זו בושה. מה הפרצוף הזה? ככלות הכל אתה רואה כיסא. הביטי נא, ראי, הסתכלי! אם מסוגל אתה לענות בראש, דבר, מדוע לא? אם סרקופגים וקברים יקיעו בחזרה את מי שנתמנו, נגברנה את מיתנו מעתה בקרבתו של עית! כשאת רואה אותי, אני אותו ראיתי. די, כמה מביש. אין דם נשפך תמיד, מימי קדומים, עוד קודם שהחוק האנושי עידן את התרבות. גם אחר כך היו רצחי אימים מקפיאי דם. היו זמנים בהם נשפך המוח. מת האיש, תם ונשלם. עכשיו מנהג חדש, מתים קמים מקבר ובאים, 20 פצעים קטלניים בראש, והם הודפים אותנו מכיסאות. אין זה מוזר, פי כמה מן הרצח. ירם, כל ידידיך כאן חשים מחסרונך. נשכח ממני. אל תתמהו עליי אורחים כבודים. יש לי התקף מוזר שלא ירשים את מכיריי. מרים לכוס!
בריאות ואהבה לכל. אז את ישן הגש לי יין שימלא, אשתה לי שמחת לב כל המסוגים, ולבנקו היקר אליו מתגעגע. הלוואי היה כאן, לא ולכל צמא, לכל, בכל, מכל. שבועה נמנה. הביתי נא, ראי שם, הסתכלי. מפה שלא אראה אותך, תפלע אותך האדמה. עצמותיך רפופות, דמך כבר קר, אין שמץ הבנה בשתי עיניך הלטושות. לא בזרחים טובים רק מן הרגל גרוע, זה הכל, אך צר לי שערה נפגמת. לך ממני צל היום בדיה נלעגת, לך! מפגש יפה בהתפרצות נאה. הייתכן כי תופעות כאלה כעננה של קיץ יחלפו בלי להותיר כל רושם? את עושה אותי זר לעצמי. המחשבה שבכוחך לראות מראות כאלה בלי שיסור האודם יורך, ואני חיוור כמת. מראות, מלכי? אנא בלי דיבורים. הוא מתדרדר. שאלה תכעיס אותו. ליל מנוחה מיד. ליל מנוחה. הלוואי שתשתפר בריאות הוד מלכותו. ליל מנוחה נעים. לכל. מה השעה? בין לילה ובין בוקר, אין לדעת. מקדף לא התייצב כאן עם השאר. מה דעתך? הזמנת למותו? אמרו לי שיסרב. אך הוא יוזמן. הרחקתי לכת בשלולית הדם. ואם אחדל יקשה עליי לחזור כמו לעבור אותה. אתה חסר את התעופה לכל. שינה. נכון. נלך לישון. ההזיות והמוזרויות שלי הן סתם פחדי טירון. תרגולת תסלקן. עוד צעירים אנחנו בעשייה. של שעת חצות, מכשפות בלות של אופל. אני אתכן משפיע בכישוב שהוא מומחיותכן. השיבו לי על שאלותיי. דבר, ושאל, נשים. האם ימשול אי פעם בממלכה הזאת
זרעו של בנקו? מחבט. שים לב. בכתף איש בית. הוא האויב. אל פחדיני כאן. תודה על העצה. אך עוד מילה. מחבט! היה תקיף. נחוש. שפוך דם! לאג בפה מלא לכוח האדם. כי אין ילוד אישה אשר ידו תכריע את מחבט. אם כך חיי מקדף, מה יש לפחות ממך? אבל אני אכפיל את ביטחוני. אתה תמות. כשיבוא אליי הפחד החיוור אקרא שקרן, וישן גם בלילות סופה. אהיה אריה גאה. אל תהרהר בכל נרקן, מר נפש וכושר, כי לא יוכרע מקבט, אלא אם כן. כל יער בירנם אל מול דנצינן יצעד נגדו. זה לא יקרה לעד! מי יזיז יער? מי על עץ יפקוד לקפץ משורשיו? חזון מתוק! שום מת סורר מקבר לא יחרוג עד שיזוז היער! ומקבט יחיה קצבת חיים ולא ימות אלה בבוא יומו. רק עוד דבר חפץ הלב. גלו לי, אם אפשר לדעת זאת, האם ימשול אי פעם בממלכה הזאת זרעו של בנקו? אל תשאלה לעבוד עוד. האם ימשול אי פעם בממלכה הזאת זרעו של בנקו? ראית את בנות הגורל? לא מלכי. הן לא עברו פה? לא ולא מלכי. שמעתי שעטת סוסים. מי בא לכאן? הם שניים או שלושה מלכי. שליחים שבאו להודיע כי מקדף ערך לאנגליה. ברח לאנגליה. הזמן מקדים אותי במבצעי. חומק היעד לא יושג אם אין המעשה דבק בו. אתקוף את פייף, טירת מקדף, אטבח את האישה, התינוקות. ושאר הנגררים העלובים. אך לא עוד חזיונות.